הרבנית חיה מושקה שניאורסון נולדה בעיירה בבינוביץ' של יד העיירה לובביץ' ברוסיה הלבנה בשנת תרס"א. עם לידתה, סבא, הרבי החמישי, בחר לשם. במברק מחוץ לארץ הוא כתב, אם עדיין לא נקרא לשם, תקראו לה חיה מושקה. ילדותה עברה עליה בבירתה של תנועת לובביץ' כנכדה ובת לאדמו"רי חב"ד הנערצים. כאשר מנהיגות התנועה הוטלה על כתפי אביה, הוא הפך למטרה של איום מתמשך מצד השלטון הקומוניסטי. בעוד אי ודאות מרחפת מעליו, הוא הסמיך את ביתו האמצעית לנהל את כל הנושאים החוקיים בשמו. בשנת תרפ"ז, כאשר המשטרה החשאית הופיעה כדי לאסור את אביה, היא רצה לחלון וקראה לעבר בעלה לעתיד. שניאורסון, הגיעו אורחים. כך היא הצילה אותו מידיהם, והייתה לגורם שפעל להצלת כתבי היד היקרים של התנועה. כאשר גזר דין המוות של אביה הומר לגלות, הייתה זו חיה מושקה שליוותה אותו לעיר גלותו. שנה אחר כך, האישה הצעירה שהתחנכה על ברכי הרבים והרבניות הדגולים, נישאה לאיש שעתיד להיות רבי בעצמו. הזוג קבע את מושבו בברלין, שם הם ניהלו חיים שקטים הרחק מעין הציבור, בהתאם לאישיות הצנועה של שניהם. בשנת תרס צדיק ג' הם נמלטו לפריז. הרבנית הייתה מדברת בערגה על שנות מגוריה בצרפת. כאשר הנאצים התקרבו לצרפת מספר שנים מאוחר יותר, הם נדרשו להימלט שוב. המסע שלהם הסתיים שנה וחצי מאוחר יותר, כאשר הם הגיעו לניו יורק. הרבנית ובעלה הגיעו למחיצתו של אביה הדגול. בעוד האנשים התחילו לשים לב לאדם הצעיר המסוגר שנתמנה להנהיג את הארגונים המרכזיים של לובביץ', המשיכה רעייתו תמיד לנסות להסוות את ההנהגה המלכותית שלה. חנויות רבות בסדרות קינגסטון קיבלו הזמנות למשלוחים, כאשר רק בסיום השיחה היא מציינת שהייתה זו הגברת שניאורסון מרחוב פרזידנט. בתו שניוד, אביה נסתלק, וחתר המנהיגות עבר לבעלה. בעוד הרבי עמל סביב השעון, היא נותרה עמוד יציב של תמיכה מאחורי הקלעים, אבל ללא הפסקה. במשך כמה עשורים, בעוד העולם מתדפק על דלתו של הרבי, דורש יותר ויותר מזמנו ותשומת ליבו, הרבנית עמדה בצל, תומכת ומתי שרק אפשר, מסייעת. כאשר התנועה ובעלה ניצבו בפני ניסיון ביחס למהותו של רבי, היא סיכמה את חוויית החיים שלה עצמה בהצהרתה, הרבי וכל מה שיש לו שייך לחסידים. לפנינו עדויות של כמה מאלה שהכירו, או לפחות ראו, את הרבנית מקרוב, שנאספו במסגרת פרויקט מפגשים עם הרבי. בגלל צניעותה, קשה ללמוד על החיים שלה. גם כיום, אלה שהכירו אותה עדיין מודאגים מפגיעה בפרטיותה במובן מסוים. רבים מהמרואיינים שלנו לא היו מוכנים לחלוק חוויות שהם החשיבו מדי אישיות. היא הייתה כל כך נסתרת ונבדלת, עד שלגבי רבים, רק כאשר הם הביטו ברבי לאחר הסתלקותה, הם הבינו מה היא הייתה בשבילו. מאז אותו יום, בתו שינממחה, בביקוריו בציונו של חמיב הרבי הקודם, הרבי היה שוהה לעתים קרובות כמה דקות, בתפילה גם ליד הציבור שלה. היום, אלפי נשים ובנות יהודיות נושאות את שמה בגאון. הרבי והרבנית היו מקור של ברכות לרבים כל כך, אבל למרבה הצער, לא היו להם ילדים משלהם.
ילד ביקר פעם בביתה של הרבנית ושאל אותה בתמימות, רבצן, איכן הילדים שלך? הרבנית הגיבה, כל החסידים הם הילדים של הרבי.